הדובר הראשון שלנו הוא גלעד רביד מאוניברסיטת באר שבע, שיעסוק בנושא של מכניקות משחקיות והסטודנטים בקורסים האקדמיים, שילוב של משחק באקדמיה. גלעד, בבקשה. צהריים טובים לכולם. נניח שנתחיל את המצגת הזאת, ואומנם הכותרת קצת שונה מהכותרת ששמענו עכשיו, אבל אני כתוב פה יחד עם שזף מאוניברסיטת חיפה, ששמענו אותו בבוקר, והיום נדבר על, נתחיל מקלישאות ויתרונותיהן של סימולציות ובעיקר ממוחשבות, ואני אציג שלושה סוגי משחקים, לימונדה ומכורות פומביות והחוליה. ואם נעבור לקלישאות, אז כמה קלישאות שכולנו יודעים וכנראה הן גם נכונות, שלמידה היא תהליך מתמשך, ואנחנו לומדים בעיקר מדוגמאות ומעשייה ועל ידי יצירת משמעות ועל ידי גילוי ועם הטעויות שלנו. והייתה אבולוציה בשנים האחרונות, אנחנו כבר לא חייבים ללמד באותו מקום וגם לא באותו זמן, יש לנו סינכרוניות וא-סינכרוניות. ואצל שזף מרצת הפתיחה הבוקר, הוא קרא לזה גמישות, אני קראתי לזה אלסטיות של הסינכרוניות. ותכני הלמידה משתנים, המורה כבר לא במרכז, ויש שיתוף ידע מסטודנט לסטודנט. אפילו טרחתי לאייר את זה בדרך יפה, את המורה במרכז ואת הסטודנט. ואני יכול ככה להמשיך ולהעביר את המצגת ולדבר, וכולה נכונה וכולה אמיתית. הבעיה היחידה שקיימת פה, שהמצגת הזאת היא לקוחה 11 שנה אחורה. המצגת הזאת היא לגוחה מכנס מיטל הראשון. לפני 11 שנה הייתה לי את הכבוד להציג אותה ולתאר את הסימולציה. אני חושב שאחת מהמקומות או הקריאות זה איך 11 שנה אנחנו ממשיכים עם הסימולציה במרכז, ולכן עיקר ההרצאה שלי היום דווקא לא תעסק במשחקים וסימולציות, אלא תעסק דווקא עם משחוק, שאני חושב שזה באיזשהו מקום חזרה אחורה. זה בעצם המצגת שלי להיום, ואתם יכולים לראות שהמצגת לקוחה מהמושב הראשון, הסשן השלישי, הצגנו את המצגת הזאת שזה אתה ראיתם. אז עיקר ההרצאה שלי, מה שאני רוצה לדבר היום, הוא על משחוק ועל משחקים והמקום שלהם בתוך הקורסים, בעיקר בהקשר האקדמי. כי מה שאני אציג פה היום, אם הייתי צריך להציג אותו בסמינר למורים ובעיקר לגיל הרך, הם היו צוחקים עליי. הייתי עומד על הבמה ואומר, חברים, כדי שהתלמידים שלכם, הילדים בגן, יעבדו, ילמדו, תגרמו להם להנאה, תגרמו להם לעשות דברים, יש כל מיני טכניקות. אם הם מסתכלים עליי בעין חצי עקומה ואומרים, את זה אנחנו יודעים, מה אתה מחדש לנו. ואיפשהו מקום בתהליך הלמידה, הוראה, חינוך, מה שאלון, בני בן החמש, חוזר מהגן, אבא, היית היום הרבה דוגמאות בגאווה גדולה, הסטודנטים שלנו איבדו מזמן. אין את זה וזה לא קיים, הם לומדים כי הקורס קיים במערכת, והשאלה מה אנחנו יכולים לעשות שונים. התעניינתי אתמול לראות מה קרה בארץ באותו יום שהיה את כנס מיטל, אז לא מצאתי את ויינט של אותו יום וגם לא את אנרג'י של אותו יום, אבל ב-CNN ערב קודם היה פיגוע היום בבאר שבע, שנהרג חייל ונפצעו כמה עשרות. זה היה ב-11 לפברואר 2002, כנס מיטל הראשון בטכניון. קרטיס בנק טוען שאנחנו בעידן הלמידה, כולנו צריכים כל הזמן ללמוד, ואם נעשה איזה תרגיל חשבוני קצר ונזכר בדברים של ג'יין מקנוגניל בטד, שהיא טוענת שיש בשבוע אחד 3 מיליארד שעות שאנשים משחקים עם משחקי וידאו, ונוסיף לזה את הנתון של גולדוול בספרו אייטלנר, שטוען שכדי להיות מקצועי במשהו צריך 10,000 שעות הכשרה, תחלקו 3 מיליארד ב-10,000, תכפילו את זה ב-52 שבועות בשנה, אפשר באמצעות משחקים להכשיר 15 מיליון מומחים כל שנה, רק אם נקדיש את זמן המשחק למשהו אחר שהוא מעבר למשחק, משהו שהוא יכול גם להכשיר אחרים. מי זה הסטודנט? שמעתי קודם בהרצאה הראשונה, דרך אגב אני לא מסכים למרבית הדברים שנכתבו פה, אבל חלקם נכונים ויש כאלה שכן מסכימים. הקהל הוא מגוון, הוא נמצא כל הזמן או הרבה מאוד מהזמן בפייסבוק וברשתות חברתיות. אחת התופעות שאנחנו רואים יותר ויותר
לטוב ולרע, זה שגוגלינג, ולא ידעתי מה התרגום בעברית, מחליף thinking. וגם אני, כשהילד שואל אותי שאלה, או הילדים שואלים אותי שאלה בארוחת הערב, ואני אומר להם, אני לא יודע, התשובה שלהם זה, אבא, תוציא את הטלפון ותבדוק. כי גוגלינג מחליף את ה-thinking בהרבה מאוד מצבים. אם הפסימיסטים אולי יגידו יותר מדי, אופטימיסטים יגידו טוב שכך, אבל זו תופעה. אם יש לנו בעיה קשה של מוטיבציה, של הירדמות בכיתות, אין הסטודנטים שלנו זמן ללמוד. הם עסוקים בפרויקטים, הם עסוקים בעבודה, הם עסוקים בהרבה דברים אחרים. ייתכן שזה בגללי, ייתכן שזה לא בגללי. אתמול למדתי בפני כיתה שרשומים לה 40 סטודנטים, ש-38 אמרו, יש לי פרויקט בסימולציה, מנסי תעשייה וניהול יבינו אותי, ושניים יושבו בכיתה. וזה המצב יותר לטוב ופחות לטוב בהרבה מאוד מהכיתות, והשאלה מה עושים עם זה. פחות סבלנות, עם יותר ציפייה למהירות ודברים, השאלה איך אנחנו נותנים לזה מענה במסגרת הקורסים, והרצאת המפתח תיארה את זה נכון, המצב בכיתה לא השתנה, אבל הסטודנטים כן השתנו ומה עושים. ולצורך העניין אני רוצה לנסות לשכנע אתכם שהתשובה מצויה בעולם המשחקים, על חלק מזה שמענו בבוקר, אני לא אדבר על משחק, משחק סימולציה וסימולציה, הרעיון בשלושתם, גם במשחק, גם במשחק סימולציה וגם בסימולציה, זה לקחת את הסטודנט, לקחת את העובד, לקחת את האדם, להעביר אותו לעולם מושגים אחר, לעולם משחקי, לעולם שהוא מתנתק באיזשהו מקום מהמציאות, וכל משחק, גם אם זה מחבואים וגם אם זה בקונסולת משחקים בסלון, מעוניינת לנתק אותו מהמציאות ולצר לו עולם אחר, עולם מושגים אחר, שנותן לו מוטיבציה, בעיקר בדמות הכיף או בדמות ההנאה כדי לעשות. שני סוגי משחקים שאני חושב שלא נתנו להם עדיין מספיק תשומת לב במערך ההוראה למידה באקדמיה, אחד זה משחק עם כוונה. במשחק עם כוונה, הכוונה היא שהמשחק הוא רק אמצעי כדי להציג משהו אחר. שזף הציג בבוקר את דואלינגו, מישהו פה משתמש בדואלינגו? דואלינגו? מעטים מדי, הנה משחק נוסף שנקרא סקוויגל. הכוונה בשני המשחקים האלה, ואני אזכיר אולי את הדואלינגו, דואלינגו הוא בעצם משחק שבו מלמדים אתכם לאט לאט שפה, ובהתחלה מלמדים אתכם מספר מילים בודד, ולאט לאט מגדילים את מספר המילים שאתם נחשפים אליהם, ולוקחים את המילים מתוך אתרים באינטרנט, ובעצם בזמן שאתם, או שאנחנו, כי אני גם משתמש בכלי הזה, מנסים ללמוד שפה חדשה, אנחנו עוזרים לחברת דואלינגו לתרגם את האינטרנט. כי כל פעם שלנו מראים משפט בשפה שאנחנו לא מכירים, מבקשים את הסבר, ואנחנו מתרגמים אותם, אנחנו תורמים למילון הענקי, הבין שפתי, שאמור לייצר מהאינטרנט איזו מערכת מגדל בבל כזה, שכולם יבינו את השפה של כולם באמצעות תרגומים. במשחק הזה זה משחק שאתה והבן זוג שלך צריכים לסמן את הקונטור של התמונה. אם היו אומרים לי כלב, היית צריך לסמן בעת, בתמונה התחתונה, רואים את זה, את הכלב, באמצעות הזה עוזרים למחשבים ללמוד זיהוי תמונה, ובעצם יש פה זוג שחקנים שצריכים לייצר ביחד את המשחק, אבל הם עוזרים למפתחי התוכנה לעשות משהו אחר. משחק עם כוונה נוסף שאנחנו מכירים מאוד, זה משחק השלום, המשחק שמרכז פרס מקדם לקידום הבנה והצבא במשחקי תפקידים, גם הוא נכלל באותה קטגוריה של משחקים עם כוונה. הרעיון הנוסף שאני רוצה להזכיר פה זה גמיפיקיישן. לפני שאני אנסה להזכיר מה זה גמיפיקיישן, אני אתחיל בזה שאני אראה שלושה סרטים קצרים. כל סרט מדגים מיזם גמיפיקיישן אחר. מקווה שאחר כך יהיה לנו קל יותר לדבר על זה. אז בואו נסתכל. הסרט הראשון יש סרט של מתקן למחזור בקבוקים. Thank you.
תשימו לב, בנינו משחק, אין לו ממש חוקים, אף אחד לא יגדיר פה מטרה, אף אחד לא יגדיר פה משמעות, אין סיפור, אבל עצם בניית המשחק והפיכת מחזור הבקבוקים לפעולה שנעים לעשות אותה. יש פה מרות ויש פה מספרים ויש פה נקודות ואפשר לאסוף ואפשר להתחרות ואפשר לדבר על זה, שינתה את ההתנהגות. והנה מהלך שאנחנו מנסים לעשות במאמץ רב, לשנות התנהגות, להקנות ידע. בואו ננסה לקחת את זה למקום טיפה יותר אולי משמעותי מאשר רק מחזור בקבוקים, למרות שגם מחזור... אז שוב פעם, לקחנו סיטואציה שכולנו מכירים, נהיגה בכבישים, והוספנו לה אלמנטים משחקים. פתאום יש פה תחרות, פתאום מי שנוהג כחוק נכנס להגרלה, מי שנוהג לא כחוק משלם את הכסף שאותו ירוויחו אלה שנהגו בחוק, אפילו אין פה גידול תקציבי. המהירות פחתה מ-32 קמ"ש ל-25 קמ"ש על ידי הפעילות הפשוטה של התחרות הזאת. כשהוצגתי, אז הוצגתי כגלעד רביד מאוניברסיטת בן גוריון, אני שייך למחלקה להנדסת תעשייה וניהול. במחלקה אצלנו יושב פרופסור שאול עדני, מי שבגיל המתאים זוכר אותו כהלך באולימפיאדות, מכביות ותחרויות ספורט אחרות, וכדי לקדם את הבריאות במחלקה, הוא דאג שיתעלה בכל מקום השלט הסגול הקטן הזה ליד המעלית שניסיתי לצלם אתמול. השלט הזה אומר, במדרגות עלית בריאות זכית. הוא בא לעודד אנשים לעלות במדרגות. לא עשיתי סטטיסטיקה אתמול, להסתכל כמה על באמת עלו במדרגות, אבל הנה יש לי רעיון, לא לי, יש פה רעיון שיכול אולי לשפר את העניין, אז בואו נראה איך אפשר כן להפוך מדרגות לפעולה משחקית.
אני לא רואה? 10 בכיוון שלי זה צריך להיות. אוקיי, אני חושב שאני אסיים בזמן אפילו. אז ראינו 3 דוגמאות, בואו נסכם אותן בקצרה, ונגדיר גמיפיקשן. אז גמיפיקשן is the use of game mechanics, כלומר יש פה מכניקות של משחקים, יש פה אלמנטים של משחק, ועיצוב של משחק להקשרים, לקונטקסטים שהם לא משחק. הרעיון הוא לא, בניגוד למשחק, לא להוציא אותם מהכיתה, לא להוציא אותם מהחיים ולהביא אותם למונופול ולהגיד להם, אתם מנהלים עכשיו קואופרטיב ובואו נלמד איך עושים את זה בצורה טובה יותר, שגם זה כשלעצמו חשוב וטוב ויש לו מקום, אבל זה אנחנו מדברים כאמור כבר 11 שנה, אלא הרעיונות של הגמיפיקשן שצצים בשנה האחרונה, אז אומרים, בואו נשאיר אותם בכיתה, אבל אולי התרגיל יכול להיות כיף לעשות, אולי הרצאה זה משהו שבא לי לבוא להרצאה, כי יש פה פרסים, נקודות, תחרות ודברים אחרים. כלומר, בוא נשאר בקונטקסט שאנחנו נמצאים, לא נצא החוצה, אבל נוסיף את אותה מדבקה שהגננת נותנת, ונוסיף את אותו לוח התלמידים המצטיינים שיודעים לעשות בכיתה א' ב', איכשהו גם בלימודים ברמות הם גבוהות יותר, אצל אנשים מבוגרים יותר, וזה עובד על כולם. כולנו משחקים ורצים לראות איפה אנחנו בלוח תוצאות ודברים אחרים. והמטרה בסופו של דבר היא לפתח ידע, סקילס, לשנות התנהגויות ודברים אחרים. לא רק אני חושב על גמיפיקשן, חושבים אחרים. בוא נראה לדקה, אולי נחזור על זה עוד שנייה. מה אחרים אומרים? אז דבר ראשון שאני רוצה, נדבר על זה כן, נדבר על פולדיט. פולדיט הוא סוג כזה של מצב, פולדיט הוא משחק, מישהו שיחק בפולדיט? יחסית הרבה לקהלים אחרים, אבל פולדיט, למי שלא הרים את ידו, זה משחק שבו צריך לסדר חלבונים במבנה גיאומטרי. יש פה את השרשרת של החלבון, וצריך לסדר אותה במבנה הגיאומטרי הנכון, וזה משחק מענה. תכנסו, תורידו למערכת ההפעלה שיש לכם, ותוכלו לשחק. שני דברים מעניינים על פולדיט, אחד שאפשר לפרסם מזה מאמרים, הנה מאמר שפורסם ב-2011, שמנתח את תוצאות המשחק, תשימו לב לכותב האחרון, שהוא בעצם 46,000 כותבים, זה השחקנים עצמם, כי הם אלה שסיפקו את הידע, אבל המשפט שהוא אולי קטן מדי למטה שאומר שפולדיט הצליח לרתום 46,000 אנשים בעשרה ימים להגיע לתובנות מדעיות שב-15 שנה של חקר איידס לא הגיעו. אז הנה, גם מחקרית יש למשחק סיכוי גדול לעזור לנו. גרטנר מעריכים שגמיפיקשן הוא בפיק עכשיו. כולנו מדברים, כולנו ציפיות, צפויים לנו עוד ימים קשים, אבל בואו ניפגש עוד 5 שנים, ואני מקווה שנמצא הרבה יותר קורסים שיש בהם גמיפיקשן כחלק מהקורס, ואולי הקריאה החזקה ביותר שלי, הטק-אוט הגדול ביותר זה, אם נראה לכם שגמיפיקשן הוא משהו חשוב, בואו נחשוב איך נשים אותו לקורסים אקדמיים. אני מתחיל עם תלמידי מחקר שלי השנה בקורס אחד, מספר ניסיונות, נשמח לשמוע על ניסיונות אחרים ולראות איך עושים את זה. גרטנר העריכו לא רק בטכנולוגיות מתקדמות שגמיפיקשן זה הדבר, גם כאשר הם מנתחים טכנולוגיות ב-e-learning, לא מצאת את השקף המלא ולכן זה שקף שמישהו הוסיף לכל מיני דברים, אבל בעיגול הגדול בין הכחול לצהוב כתוב גמיפיקשן וזה נמצא, אותם מוקים שבבוקר התלבטנו אם זה אחלה או סבבה או כל קיצור אחר, מופיעים מטיפה מתחת לכחול. אם אתם רואים, שניהם כרגע נמצאים בקצה ההייפ, כולם מדברים, כולם מצפים, כולם רוצים, צפויים לנו עוד ימים קשים עד אשר הם יתעצבו. כאשר שאלו 1,000 מומחי טכנולוגיה מה דעתם על גמיפיקשן, המשפט הארוך העליון אומר שהיא לא תצליח, והתחתון אומר שזה משהו שיצליח, אז כנראה שחצי חצי. 42% צופים שעד 2020, כלומר עוד 7 שנים, אם גמיפיקשן לא יהיה משהו מרכזי, בעוד ש53% אומרים שהם יהיו. אני בצד של האופטימיים, אני מקווה שגם אתם אופטימיסטים, אחרת אולי לא הייתם פה. אז קצת מכניקות. בזמן הקצר שנשאר לי אני רוצה לגעת בכמה מכניקות. אני לא יכול לגעת בכולם כי יש רבות. מכניקות הם אותם אלמנטים, אותם אמצעים שאנחנו יודעים שצריך להוסיף כדי לגרום לאנשים להתחיל ליהנות מהדבר הזה. אז צריך מטרות, צריך achievements, צריך משימות. תרגיש תרגיל בזמן, תקבל נקודה. תרגיש תרגיל בזמן, תקבל משהו. נפרסם אותך בלוח תוצאות. ניתן לך טאג לכתף. נרשום אותך, נכבד אותך. אחד הקורסים שניהלתי השנה, כל מי שפרסם תגובה מעניינת לדעתנו בפייסבוק, החלטתי לא לעבוד במודל אלא בפייסבוק, זה נושא להרצאה אחרת, נכנס להגרלה שנתית, בסוף השנה הגרלנו ספר.
הלוואי שקראת הספר שהוא יקבל, אם היה לי תקציב הייתי מחלק כולם ספרים, אבל זה גרם לאנשים להגיב. זה הפך את הקורס ממקום שבו רק אני והמרצה, והמרצה השני, מדברים למקום שגם הסטודנטים שולחים לינקים, ראיתי דבר מעניין, קנו את ווייז אם לא שמעתם, ודברים אחרים לשלוח. צריך לייצר פה דינמיקה, אי אפשר את הכל ביום הראשון, צריך לייצר המשכיות במהלך הקורס, צריך לעשות דברים שכדאי להימנע מהם, כדאי להימנע מלעשות, כדאי לייצר ספירה של דברים, קאונטדאונים של דברים, ואני לא עובר על כל המכניקות, כי הן על מת רבות ואנחנו מכירים את חלקם, בוא נעשה דינמיקה של ה... מעבר בדינמיקה, אולי אחרי שאתה שולח 5 תשובות לפורום, אתה הופך להיות מומחי הקורס. נפגשתי לא מזמן עם איזשהו יועץ שעובד בהרבה חברות ידע, ואמר לי, לא, השאלה הזאת היא בטוח נכונה, כי אביר הידע ענה לי עליו. אולי תהיה אביר הידע של הקורס, ונכריז עליך ונגרום לך למוטיבציה, ובתוך כל העניין לא נשכח שאנחנו באים ללמד פה, כלומר זה לא בא להחליף את הלימוד שאנחנו עושים, אלא בא להוסיף מימדים הנעתיים שיגרמו לתלמיד, לסטודנט, למרצה לצאת עם חיוך בסוף היום. ואם הוא יצא עם חיוך, אני בטוח שלמדה תהיה משמעותית יותר, זה המחקר הנוסף שצריך לעשות לאחר מכן, אבל בואו קודם נתחיל בלעשות. מי שהיה במושב הזה, כאילו במושב הקודם, שמע את ראשי התיבות PBL כ-Project Based Learning, אני רוצה להציע את PBL בגמיפיקיישן כ-Points, נקודות, בג'ס, תגיות שנותנים, הכרה שנותנים, ולידרבורד, רשימת הנקודות וההצטיינויות שיש, זה ה-PBL של המסרוק. אני לא אמשיך עם המכניקות כי הן רבות, ודודו כבר מגיע לגרש אותי. אני אזכיר שאסור שיהיה פרילנץ', אנשים צריכים לעבוד כדי לזכות בכבוד, בדיוק כמו קזבלן. ואחרים, הנקודות השונות עונות לצרכים שונים ולמטרות שונות, ובזה אני אסיים. אנחנו חייבים לזכור שלא כל שחקן, לא כל תלמיד ולא כל שחקן מגיע מאותם מניעים, עם אותה אישיות, וצריך לייצר מספיק מכניקות משחקיות שיענו להרבה שחקנים ממקומות שונים. הנה הבג'ים שלי בפורסקוור, אולי גם יהיו של הסטודנטים שלי. אני לא אמשוך עם דוגמאות של קורסים. תכתבו לי, המצגת תהיה זמינה, כלומר אני אפיץ את המצגת בשמחה לכל מי שמעוניין. אני אסיים במילה האחרונה שבמסגרת החשיבות שאנחנו חושבים על משחקים ומשחוק, אנחנו מעוניינים להקים במסגרת מיטל קבוצת עניין שתעסוק רק בנושאים האלה. מי שמעוניין שיכתוב לי ולאלי ונייצר רשימת תפוצה, כוונה היא לייצר 3-4 מפגשים לא יותר בשנה של חצאי ימי עיון שידונו רק באלמנטים של משחק ומשחוק. המשך כנס מדהים לכולם, תהנו, זה הכי חשוב. אחד הדברים החשובים בכנס זה תמיד השאלות בעיניי. אז לכן נשארו עוד 3-4 שאלות. כל אחד ששואל גם יציג את עצמו. בבקשה. אשמח גם לשמוע תשובות מהקהל. אז אולי אני אשתמש בדוגמה של מה שכרגע אנחנו מפתחים או חושבים לפתח במסגרת הקורס. הקורס הוא קורס בניתוח ועיצוב מערכות מידע. יש שם פרויקט בארבעה חלקים של סטודנטים. עד השנה התלמיד נכנס לפרויקט, עשה אותו בארבעה שלבים ויצא מהפרויקט בסוף הקורס ברמת סביבות כזאת או אחרת. המחשבות שלנו לסמסטר היא שכל שלב להחליף בין התלמידים והפרויקטים, כלומר כל אחד בעצם נדמה בתוכנה אמיתי של צוותי עבודה, הפרויקט יעבור, כשיש פה מערכת שלמה של ניקוד על איך האחרים עשו טוב את הניקוד, את העבודה, כמה עבודה אתה השקעת, היכולת לשאול אותם שאלות, לחזור שאלות, זה מעבר לתמריץ חיובי או שלילי. זה להפוך את כל העניין לסוג של משחק, של דיון, של דינמיקה, של מעבר, מעבר לציון. כלומר, הכוונה, ציון זה סוג של תמריץ חיובי שלילי, תוך מסתכלים. אז במקרה הזה סימולציה של משהו אחר, אפשר להפוך את זה לכל מיני משחקים, אבל הכוונה היא לקחת את זה מעבר לציון, מעבר לתמריץ. להפוך את זה למשהו שהוא
דינמי אינטראקטיבי במהלך הלמידה עצמה. אז זה בקורס הזה עם פרויקט שעובר, אמרתי בפורום שאנחנו מנהלים, תמריץ, זה היה בעצם סוג של תמריץ, אבל הוא לא תמריץ ישיר, כי זה לא השתתפות היא 5% מהציון כמו שנוג בדרך כלל, אלא יש פה איזשהו תחכום, יש פה הגרלה ויש פה משהו מתמשך על כל הסמסטר, כלומר יש פה איזשהו מהלך שהוא הרבה יותר ארוך מתמשך, אבל זה נכון, זה בסופו של דבר סוג של תמריץ, כשהוא מנסה גם הרבה פעמים לגעת בתמריצים הפנימיים, שקשה לנו באמצעות ציונים להגיע אליהם. כלומר, המוטיבציה הפנימית שמגיעה מהנאה הפנימית, ציון הוא מוטיבציה חיצונית. ופה השני הגדול בגימיפיקיישן, אני חושב. טוב, עוד שאלה אחת, בבקשה. אני חושב שחלק מהדוגמאות אפשר לראות בשני אלה, אבל עוד פעם, הן קצת מלאכותיות, זה תמריצים כאלה ואחרים כדי לעשות יותר טוב. אני לא בטוח שנעשה עדיין מספיק מחקר, בטח לא בלמידה משמעותית, עמוקה וגימיפיקציה, כדי שאני אוכל לשלוף מהר דוגמאות. אם יש לי מישהו בקהל, אני אשמח לשמוע. נכון, אתה מריצים לצער, אבל לדבר על הקשר של למידה, כאילו. בנאקי זה עוד פעם שינוי התנהגות. מה זה? השאלה בלמידה, התעשייה. הדוגמה שהיא הזכירה זה הדוגמה של נעלי נייקי, שמודדות ריצה ויש פה משחק שלם סביב הצבת מטרה לאן אני רוצה להגיע, ואם הגעתי למטרה שאני רוצה להגיע לה. אפשר כמו ריצה להפוך את זה ללמידה, אבל פעם אני לא מכיר דוגמה שיישמו אותה ושיש מחקר מדעי שמראה שהמת הלמידה השתפרה. בתחושת הבטן, כאשר אנשים עושים משהו מענה, הוא תמיד טוב יותר מאשר כאשר הם מוכרחים על ידי מרצה כזה או אחר. אבל בואו נחקור את זה. אנחנו נעצור כאן. אני מצטער, אבל גלעד יישאר כאן אחרי המושב, אתם מוזמנים לפנות אליו. אנחנו פשוט צריכים לשמור על לוח הזמנים בצורה סבירה. הכי חשוב, יש פה את האימייל שלי, כל מי שרוצה לדבר באחד לאחד בקבוצות, מוזמן, פילד אנרג'י, בן גוריון. טוב. אנחנו מחליפים כרגע מחשבים, והדובר הבא הוא שחר עוז, שהוא יזם, והוא בא בהכשרתו מהמרכז הטכנולוגי בחולון, הוא קורא לעצמו מהחבר'ה של מיקי, עד שיגמור לחבר את עצמו, לא הצגתי את עצמי בתחילת המושב, אז עד ששחר יהיה מוכן, לי קוראים דודו פונדק, ואני בעצם עובד בשתי מכללות, האחת זה אורט בראודו, שם אני מרכז את התקשוב בהוראה, ובמכללת כנרת אני מרצה בפיזיקה. אתה כבר מוכן? אין אינטרנט, אבל... אין לו אינטרנט. אפשר לדאוג שיהיה אינטרנט? עוד רגע. אפשר לדאוג שיהיה אינטרנט מאנשי התחזוקה? מה? יש כאן... אני מחובר לסטודנטס סטאף. בסדר? בבקשה. תודה רבה. רק שנייה. יופי. אז זה בסדר. יופי, תודה לכל מי שאמר, יעזר לי. תודה שנשארתם. לא פשוט היום להישאר מרוכזים. אני שנה שעברה דיברתי על במיטל על נקודות הדמיון שבין עיצוב הדרכה טובה ועיצוב משחקים. אז ככה השנה אני רוצה לקחת את זה קצת יותר צעד נוסף לכיוון איזה משחקים כבר עשו בהם שימוש בכיתה או תוכניות הדרכה למיניהן, ומה אפשר ללמוד מזה. עכשיו, כשאני מדבר נקודה ככה לביניים, שזף פה עשה לי התחלה מאוד מאוד טובה על
הרמה להנחתה מאוד מאוד טובה, ואני חושב שההרצאה הזו באה להדגים, או מה שאני הולך לנסות לתת לכם, זה בעצם את ההיבט הפדגוגי, לא יודע, שאלות האלימות והמשחקים וכן הלאה, זה דברים שאני מתעסק איתם ביומיום. אני אשמח לשאלות בכיוון הזה, דברו איתי אחר כך, יש לי הרבה תשובות לזה, אבל מה שאני אנסה לתת לכם זה טיפים לאיך לשלב, לקחת עכשיו משחק מבחוץ, או לאיך להמציא משחק משלכם, ולהביא אותו אל הכיתה או לתוכנית הדרכה כלשהי שתחשבו עליה. מי אני? אני בערך הילד אולי הכי צעיר פה בשכונה הזאת, מהדור של השחקנים. אני, הפרויקט אולי הכי קשור להרצאה שלי עכשיו, הוא משחק שפיתחנו, או שיותר נכון שהצבנו בתקופתי עוד במכון הטכנולוגי, שנועד להביא את הסיפורים התנכיים כפרקים במשחק, שלבים במשחק. השחקן היה יכול לשחק את אותו פרק מכל מיני כיוונים שלו, זאת אומרת, גם את דוד, גם את בת שבע וגם את אוריה החיתי, על אותו הסיפור למשל, וככה להבין בעצם את הסיפור, הוא היה בא יותר טוב מוכן לכיתה וכן הלאה וכן הלאה. הקטע המרכזי הוא גם של המורה, יש איזושהי סטטיסטיקה, והוא יכול לדעת איזה שחקן יתקע איפה ולמה ומתי. יש לכם פלטפורמה הרבה יותר טובה כדי להעביר את התוכן ולהיכנס לדילמות אמיתיות וערכיות שיש בסיפורים, וזה איזושהי, כאיזשהו פלטפורמה טובה יותר ללמד ערכים ואת הסיפור עצמו. השאלות שבהן אני רוצה להתעסק ככה, או אני לא אגיע לכולן, אבל אני יותר הרעיון הוא לתת לכם איזשהו, קצת מהניסיון שלי באיך אני רואה את עולם המשחקים ואת הקשר שלו לפדגוגיה, ואיזה דברים נעשו, ומה אפשר, ואיך אפשר, מה אפשר ללמוד מזה. אז המשחק הראשון שאני רוצה להדגים לכם, דווקא בהקשר האלימות והסוגיה הנורא הגדולה הזו, זה המשחק שעשה צבא ארצות הברית, כבר ב-2002 הוא השיק אותו, והמטרה שלו הייתה מאוד כמותית. אני רוצה לגייס יותר אנשים לצבא, ואני רוצה להכשיר את החיילים ליחידות המובחרות מהר יותר וטוב יותר. וזה מה שהם הראו לעולם. שומעים או לא? אז מן הסתם, משחק יריות, לא חדש, רק שפה בעצם גלום כל הסט ערכים שצבא ארצות הברית רצה להנחיל לחיילים שלו. בין אם זה עבודת צוות, בין אם זה טכניקות צבאיות, בין אם זה טקטיקה וכן הלאה וכן הלאה. היתרון האמיתי, מה עשיתי? היתרון האמיתי של המשחק הזה, או העבודה החשובה שנעשתה בהכנה שלו, היא העבודה הפדגוגית המאוד מאוד מאוד גדולה והלא פשוטה בכלל, שהצבא עשה כדי להגדיר כל תפקיד ותפקיד, מה המטרות והיעדים שלו. למשל, חייל ברמה א' צריך לדעת להסתער על האויב, לתפן נשק וכן הלאה וכן הלאה. מפקד ברמה כזו צריך לדעת לפקד על 12 חיילים וכן. טכניקות עצמם, לפרוט אותם במדויק, וזה מה שכל מעצב משחקים עושה כשהוא מגדיר את השחקנים שלו. גם כשאנחנו מדברים על גיימיפיקציה, אנחנו רוצים להגיע לדברים האלה. זה מתקשר. אני נותן לכם את האתגר בתור אנשי חינוך, או מורים, או לא משנה מה, כשאתם בונים תוכנית הדרכה, ופה אני מקשר להרצאה בשנה שעברה שלי, למי שלא ראה או שמע, אז
האתגר שלכם בתור מורים הוא, כשאתם בונים הדרכה, אתם רוצים להתאים את עצמכם לסטודנטים. מה זה אומר לתלמידים, לסטודנטים? אתם צריכים לחשוב מי הבן אדם שלכם ולאן אתם רוצים להביא אותו. אלה המטרות והיעדים, ופה במשחק הזה הם עשו את זה בתכנון מאוד נכון. היכולת המאוד טובה שלה הם הגיעו, הם בסוף הציעו סטטיסטיקה על כל שחקן ושחקן, וכשהבן אדם הזה בא אחר כך לצבא, לאימונים האמיתיים, היה עליו כבר סטטיסטיקה מראש. כבר ידעו איך הוא התנהג, מה הוא עשה, איזה החלטות הוא ביצע, למה הוא ביצע אותם, וכן הלאה וכן הלאה, וזה שוב פלטפורמה טובה יותר להגיע ממנה ולחנך ממנה. אני כן אזדרז קדימה, יש לכם פה עוד כל מיני דברים וסרטונים, אני רוצה להתמקד בדברים מסוימים כדי שישאר לנו זמן לשאלות. משחק שני שאני רוצה להראות לכם זה Making History. זה משחק שמשתמשים בו היום כבר בכיתות בארצות הברית בצורה די יחסית רחבה, מעל 100 בתי ספר עד ב-2010 היו שם איזה 100 בתי ספר שמשתמשים בזה כבר בתוכנית הלימודים. זה משחק שמתמקד במלחמת העולם השנייה, הוא נותן לשחקנים לשחק את כל אחת מהמעצמות המרכזיות, ללא ארצות הברית דווקא כי היא הצטרפה באמצע הסוף. מה? באמצע. זאת אומרת, הוא נותן לאנשים לשחק את גרמניה, את צרפת, בריטניה, את אלה שהיו בהתחלה, כדי שנוכל לשחק ולראות את כל שלבי המלחמה בעצם. האתגרים שעומדים בפניי, אני בעצם בתור שחקן, דרך אגב, כל המשחקים האלה שאני מראה לכם עכשיו, הם חינמים לחלוטין, אפשר להוריד אותם ולהשתמש בהם עכשיו, היום. אז האתגרים שעומדים בפניי הם א', משימות צבאיות של כיבוש, של חדירה למדינה אחרת, וגם אתגרים מדיניים, פוליטיים, כלכליים. יש לי הגבלות כלכליות, אני לא יכול לקנות כל דבר, אני לא יכול לעשות כל דבר, כי העם שלי לא מסכים לי וכן הלאה וכן הלאה. זה קרקע מאוד פוריה לשיעורים גם ערכיים, וזה מה שהמורה הזה למשל עשה. אני אעצור פה, תודה. יש פה, שוב, יש פה עוד כמה משחקים, אני לא אעבור על כולם, שוב, כולם חינם. אני כן אגיד מילה על המשחק הזה, כי זה משחק של ישראלים. בחור ישראלי ואמריקאי חברו יחדיו, בנו משחק שעוסק בסכסוך הישראלי-פלסטיני. אתה יכול לשחק את ראש הממשלה הישראלי או הפלסטיני, בתוך... כשאתה מתחיל את המשחק, יש לך מוצבים בפניך סט של אתגרים לכל צד, וכל צד יכול לבחור בסט רחב מאוד של פעולות שמוצבות בפניו, שיש לו את האפשרות הזאת. אומרים לו מה המשמעות, יש לו גם יועצים שאומרים לו מה האפשרויות שעומדות בפניו וכן הלאה, מאוד מעניין, תסתכלו גם על זה, יש פה לינק לסרטונים. הרבה ישראלים, מנהיגים ישראלים פספסו ולא הצליחו את ה... וגם פלסטינאים דרך אגב. אז מבין כל המשחקים האלה, עשיתי קצת סדר בבלגן,
אלה אופני השימוש, הדרכים להשתמש במשחק בכיתה, שנהוג לחשוב עליהם היום. אחד, זה לקחת משחק מוכן מהמדף, להכניס אותו לכיתה, לבנות סביבו איזושהי תוכנית הדרכה, בשילוב של גמיפיקציה מסוימת, כי זה בעצם אני רוצה לבנות איזושהי תוכנית הדרכה מסביב לזה. האפשרות השנייה היא לקחת משחק קיים, כמו למשל ה-Making History, מה שלא אמרתי עליו, אני אגיד עכשיו, שזה ליצור סיטואציה בתוך המשחק, זאת אומרת, המשחק, אני לוקח את המשחק מהמדף, אבל יש בתוכו איזשהו כלי שעוזר לי לערוך שלבים, לערוך סיטואציה, ואני יכול להגדיר, למשל, שאני מתמקד רק בקרב מאוד מאוד ספציפי בתוך מלחמת העולם השנייה, ואני רוצה להוסיף לו המון המון פנים, ואולי להוסיף לו צבאות וכן הלאה. אז יש את האפשרות הזאת, ויש אפשרות של לפתח משחק חדש, כמו שעשה צבא ארצות הברית, או אחרים, ובעצם אני יכול להרוויח מזה גם את הסטטיסטיקה המאוד גדולה שאני יכול לקבל על השחקנים. אם שמים את זה על שתי סקלות, אחת של זמן הפיתוח של התוכנית שלי והמשחק שלי, וזמן ורמת ההקשר לתוכן, אנחנו נקבל משהו כזה מן הסתם, אבל, וצריך לחשוב על זה כשאתם עושים את זה, אבל צריך ליצור את ההקשר הזה בכל דרך שהיא. הלקחים שכולם העלו זה שקודם כל זה צריך להיות משחק. אל תמציאו משחק ותחשיבו שאתם יודעים מה אתם עושים. זה צריך להיות משחק כיפי, ובשביל זה אני ממליץ לכם להיעזר באנשים מקצועיים שיכולים להבין מהו משחק והאם הוא טוב. וסתם לעשות משחק יריות, שגם את זה ניסו דרך אגב, משחק יריות, ואז לעצור אותו, לתת שאלה במתמטיקה, ואם הצלחתי אני פוגע או לא, זה לא נחשב משחק וזה לא משחק טוב, ואנשים יעזבו אותו. צריך להבין מה זה אומר. אז משחק הוא צריך להיות משחק. המשחק אבל הוא כלי הדרכתי בלבד, הוא לא המטרה, לא בשבילו התכנסנו, וכדי שהיא תהיה למידה ממנו צריך לעשות רפלקציה. כמו שלמשל, למשל ראיתם עם התלמידים באותה כיתה של המורה להיסטוריה. וצריך לבנות לזה תוכנית, ואת התוכנית הזאת צריך להשקיע בזמן. ואני חושב שזה אולי הקטע שבו אנשים מתחילים לפחד או להבין שאין להם את הזמן הזה. החלק הקל הוא למצוא את המשחק. זה אני אומר. זה אני אומר לכם. אז תיצרו הקשר, ובכל דרך שהיא תמדדו את ה... ותחשבו על הערכת הביצועים של התלמידים. גם אם זה לצלם אותם בווידאו או לצלם את המסך שלהם. זה הכל. תודה רבה. טוב, יש לנו זמן לשאלות. משחקים בכיתה. שאלות? בבקשה. כן. יש המון המון משחקים. יש המון המון משחקים שלא התייחסתי אליהם. יש חשיבה גדולה שלהם גם אצל שיזף וגם אצלי. אנחנו ככה מנסים במקביל וביחד לעשות כל מיני, לאגד כל מיני משחקים. יש לי בבלוג המון המון משחקים נוספים שאני כותב עליהם כל הזמן. יש גם משחקים במדעים ופיזיקה וספרות ותנ"ך. זה משהו שחשוב של להבין שהתוכן הוא לא... אפשר ללמד המון דברים. משחק כמו קווסט אטלנטיק זה משחק ש... יכול ללמד גם תכנים במדעים וגם תכנים ערכיים מאוד, כמו עבודת צוות ושיתוף פעולה ואפילו תחרות. ואפשר להבין פשוט שהתוכנית ההדרכתית ואיך שתבני את התוכנית המסביב, ההדרכתית, הגיימיפיקציה וכן הלאה, זה מה שייצור לך את מה את רוצה ללמד ומה את הולכת ללמד. עוד שאלה? כן, בבקשה, למעלה. בקשר למשחק הזה של... שאלה מצוינת. זה חלק מהלמידה, כאילו אנחנו שואלים, what if, אם הסיטואציה הייתה אחרת ממה שהייתה? שאלה מצוינת, התשובה היא כן. גם במשחק התנ"כי, כשאנחנו הצבנו אותו, או הכלי ללימוד תנ"ך, אז גם הוא, היה בו איזושהי רובריקה של what if. ואני ממליץ לכם, זה כן, זה כלי מאוד מאוד חשוב. במשחקים זה חלק מהעניין, זה חלק מהלמידה, החקר וכן הלאה וכן הלאה. אני מדבר יותר בקרקע ופחות בקלישאות, כמו שאתם מבינים. וכן, זה חלק מאוד מאוד חשוב, פשוט צריך להיות פה המורה, ופה תפקידו, להגיד,
זה ה-what if, זה מה שקרה באמת. כמו שהמורה הוא אמר, פה אתם זורקים כמה פצצות שאתם רוצים, בסוף יש לזה השלכות אחרות, צריך לעשות את ההבדל, וכן, יש שם את האפשרות. טוב, שוב תודה רבה לשחר על ההצגה המעניינת. הדובר הבא שלנו כבר נמצא לידי, מיקי קריץ מסמינר הקיבוצים, והוא יציג את הנושא של הוראה ולמידה בסביבות וירטואליות. מיקי, בבקשה. אכן, תודה. אפשר את האור אולי, אני מרגיש כאילו שאני נחקר. תכף אני יודע בכל הדברים. אפשר לסגור את האור? כמו קודם? יופי, תודה. בהרצאת פתיחה של המושב הזה, קיבלנו סקירה כללית של שילוב הנאה, פאן, בלמידה או גם בחיי היום-יום, וגם בהרצאה הקודמת, עכשיו שהסתיימה, ראינו כמה דוגמאות ספציפיות. אני ארצה להתמקד בסביבת אוראל ולמידה וירטואלית, סינכרונית, תלת-ממדית, שזה לא שילוב של איזשהו משחק ספציפי, אלא הסביבה עצמה, יש לה כל מיני משאבים ואפיונים, זאת סביבה פתוחה שתלוי במורה ובתלמיד, לפי היצירתיות שלהם אפשר לשלב הנאה, ואולי עוד כמה דברים, תכף נראה. מה שאני ארצה לעשות, אני אחלק את הזמן, בחצי הראשון אני ארצה להראות דוגמה ספציפית של פעילות לימודית שאפשר לעשות בכזאת סביבה. כמובן תוך שימוש במשאבים הייחודיים של הסביבה, ככה שאפשר לעשות דברים שלא ניתן לעשות במסגרת הכיתה הרגילה. ובחצי השני של ההרצאה אני רוצה לדבר על מחקר שעשינו בהקשר לאותה סביבה. כאן הרי האלמנט המשחקי, אם אפשר לקרוא לזה, זה האבטר וההפעלה שלו, ואנחנו רצינו לבדוק את כל העניין של הבחירה והעיצוב של האבטר, גם מבחינת מה קורה בפועל, זאת אומרת איזה סוג של אבטר סטודנטים בוחרים, וגם מהסוג של מה כדאי, האם כדאי לבחור באיזשהו אבטר ספציפי כדי לחזק חוויית למידה. אז בואו נתחיל. בדוגמה שאני אראה עכשיו, זה נעשה בקורס שהסטודנטים שלו, חלקם מארצות הברית, מטקסס, חלקם מסמינר הקיבוצים, הם למדו יחד בקורס של שנה שלמה בקבוצות. המשימה שלהם הייתה להיפגש בכיתה וירטואלית בסביבת Second Life, זה התמונה הימנית למעלה, כן, הימנית למעלה. הם היו צריכים להחליט על איזושהי פעילות לימודית כלשהי שהם יבחרו, ואחר כך הם היו צריכים לארגן את מה שהם למדו באיזשהו כלי דיגיטלי ולהציג את זה בפני כל הכיתה, וככה כל קבוצה הציגה מה היא למדה לפני כל הכיתה. כשאני אומר להציג לפני כל הכיתה, למה אני מתכוון? לכיתה וירטואלית או לכיתה אמיתית? מה אתם אומרים? כל התשובות נכונות, כי בעצם זה לא כך משנה. לא משנה אם אנחנו יושבים, הסטודנטים יושבים בתור אבטרים בתוך הכיתה, ומאחורי כל אבטר אפשר אפילו לראות את השם של הסטודנט שמפעיל אותו מהבית שלו. פשוט כיוון שהסטודנטים נמצאים מעבר לים, במקומות מרוחקים ולא יכולים להיפגש פיזית, אז זה נעשה בצורה כזאת. הקבוצה הספציפית הזאת היא בחרה לטוס לפריז, ושם ללמוד על כמה אתרים, ואחר כך להציג את זה לפני הכיתה. לפי המבטא אפשר לדעת מי זה הישראלים ומי זה האמריקאים. We still need to do the lesson, so let's go to Paris, learn about some
או בעצם היא אומרת שבסקנד לייף לא צריך לטוס, כי אפשר לעשות טרנספורמציה. אז זה מה שהם עשו. חסכנו 4 שעות. טוב, נסתפק בזה, הם, בסוף הם מארגנים את החומר, מציגים אותו לפני הכיתה. אנחנו בעצם חיפשנו קודם כל סביבה שמאפשרת ללמידה מרחוק, בגלל שהסטודנטים הם מרוחקים, והעיקרון המרכזי שלנו זה למידה שיתופית. רוב המחקר נעשה, השתתפו בעוד הרבה קורסים, לא רק הקורס הזה, בעיקר קורסים בארץ, שמשתתפים בהם מכללות מכל הארץ, יהודים, ערבים, דתיים וחילונים, 7, 8, 9 מכללות, וכמובן שהמרחקים גדולים. ואנחנו רצינו לבדוק האם בקורס הרב תרבותי הזה, ההבדלים הבין תרבותיים נשמרים גם באינטרנט, גם בעולם הווירטואלי, ומה ההשפעה של זה. בסביבה הזאת, כמו שראיתם, כל אחד צריך לבחור אבטאר, ואחר כך הוא יכול לעצב את האבטאר כפי שהוא רוצה, כל דבר, גם הצורה של הגוף, גובה, מלאות, משקל, צבעים, שיער, הכל. אנחנו ראינו שהאבטארים הם לא רק תורמים לחוויית הלמידה, זאת אומרת, הם תורמים לחוויית הלמידה,
האבטרים עצמם הם לכאורה וירטואליים, אבל הרגשות שהם מעוררים הם לא וירטואליים. למשל, סטודנט שיש לו פחד ממקומות סגורים, לא ירצה להיכנס עם האבטר שלו למקומות סגורים, זה יעשה לו הרגשה לא טובה. ואבטרים שנראים בצורה מסוימת יכולים לעורר חשש או התנגדות, או יש לזה השפעה. אפשר לכאורה לחשוב שאם סוף סוף יש לנו הזדמנות להיפטר במרכאות מהגוף שלנו ולבחור דמות כלשהי, אז נוכל להתפרע, נוכל להשתולל, נוכל לגוון, נוכל לנסות דברים אחרים, אבל זה לא מה שקורה. זה פעם כשהתחילו עם הצ'אטים בחדרי שיחה כאלה, אז אנשים לוקחים כל מיני שמות בדויים, אבל כאן הסטודנטים אמורים לעבוד ביחד בקבוצת עבודה למשך שנה שלמה, ואמורים בסוף להוציא תוצרים משותפים, וכל אחד רוצה להציג את עצמו מצד אחד בצורה אמיתית, כי בסך הכל הולכים לעבוד ביחד הרבה זמן, אבל גם בצורה משופרת, כל אחד רוצה לראות בצורה הכי טובה. ומה שרצינו לבדוק זה באמת קודם כל מבחינת מה קורה, זאת אומרת איזה סוג של אבטרים הסטודנטים בוחרים, מבחינת הדמיון, גם הדמיון לסטודנט עצמו, גם דמיון לערכים ולתרבות שלו. יש את העניין של הזהות הקבוצתית, יש בתוך Second Life כל מיני קבוצות, מי ששייך לקבוצה מסוימת, כמו שחייל בצבא הולך עם מדים, לפעמים הקבוצה משפיעה על הבחירה, ויש העניין הפונקציונלי, שזה אם למשל קבוצה בחרה להמחיש איזה סיפור אגדה, לעשות עליו פעילות, אז מן הסתם חברי הקבוצה יתלבשו, יעצבו את עצמם כמו דמויות מתוך הסיפור הזה, זה גם יכול להשפיע על הבחירה של הדמות. ואנחנו רצינו לבדוק באמת מה ההשפעה של בחירת האבטר על החוויה הלימודית. ואנחנו ראינו באמת שהסטודנטים בוחרים דמויות מאוד מאוד דומות לעצמם. למשל, מצאנו, תכף נראה, 100% התאמה של המגדר, לא הייתה אף סטודנטית שבחרה אבטר זכר, או שלהפך. וגם ראינו שיש השפעה מאוד חזקה של התרבות, מישהו שמרני, אז האבטר שלו הוא שמרני, אם זה בדקנו בגדים במכללות ערביות, שלא לובשים מכנסיים, לובשים סמלות מעל זה, וככה גם, זה גם התבטא באבטרים שלהם. אני אדלג על כל המספרים, אבל מצאנו התאמה מאוד חזקה של 70%, 80%, 90% בין הסטודנט לבין האבטר שלו. לא ציפיתי שזה יקפוץ אחד אחד. ומה שיותר חשוב זה מה ההשפעה של זה על הלמידה. בשורה התחתונה, מה שהסטודנטים בעצם אמרו, זה שברגע שהאבטר שלהם נראה טוב, כלומר מצד אחד האבטר שלהם מייצג אותם בצורה נאמנה, זה הם, מצד שני הוא קצת נראה יותר טוב מהם, כן, הוא יותר גבוה, יותר רזה, ברגע שהם מרגישים טוב עם האבטר שלהם, הרבה יותר נוח להם ליצור קשר עם אבטרים אחרים, להיטמע בתוך הקבוצה, לשתף פעולה, לעבוד ביחד. אנחנו ראינו דוגמאות שמישהו בחר אבטר מוזר או מצחיק, אחרי זה היו לו בעיות בתוך הקבוצה, הוא לא יכל לקחת פיקוד, הוא לא יכול, אנשים כל הזמן צחקו עליו, זה ממש הפריע. ולכן ההמלצה היא באמת לקחת אבטר דומה שמייצג את האדם, ואז מבחינת יכולת האינטראקציה בעולם הווירטואלי, זה הרבה יותר דומה ועובד טוב כמו בכיתה. מבחינת התרומה לספרות, אנחנו תוך כדי המחקר מצאנו שכבר נחקרו גורמים שאומרים שאנשים בוחרים אבטר כדי שיתאימו לעצמם, הלימה עצמית, יש הלימה פונקציונלית, אם אני בא לעולם וירטואלי במטרה לחפש דייט, אז אני אתלבש בצורה מסוימת, יש הלימה לזהות הקבוצתית, אם אני שייך לאיזושהי קבוצה, ומה שאנחנו הוספנו זה את העניין של ההלימה לתרבות ולערכים, זאת אומרת, המציאותיים של המשתמש. זהו, עד כאן.
אז אם יש שאלות... הערה, כן. הערה לגבי מה? לגבי השימוש כל הזמן שהלימוד צריך להיות כסף. לא רק הלימוד צריך להיות כסף גם הוראה. נכון. אני חושב שהוראה בצורה כזאת היא הרבה יותר מעניינת, אולי בגלל שזה חדשני, זאת אומרת חדש, אבל לגוון זה אחד, זה אחד העקרונות של, שיכולים להוסיף הנאה בהוראה. ובהחלט, אם ההוראה היא לא מענה, זה מקרין על התלמידים ללא ספק. את צודקת. כן, בבקשה. כן? כן, הבנתי. תראה, לפי הדוגמה שראינו עכשיו, הכמות של החומר הנלמד היא לא גדולה, זאת אומרת, סוג הפעילות הזאת לא היה מתאים לפקולטה לרפואה. אם שמת לב, רוב הזמן פה שהסטודנטים השקיעו, זה בפעילות שלהם. עכשיו, זה גם לא תמיד היה קל, היו גם הרבה כיתורים, כי הם צריכים לעשות עבודה קשה, הם צריכים לתכנן את כל הדברים, להקליט את זה, כל זה. אם אני רוצה להלעיט אותם בהרבה חומר מוכן, הייתי מחפש, אני חושב, סביבה אחרת. אבל יש פה, בתוך Second Life, יש בתי ספר לרפואה, ויש שם משאבים לרפואה, ואפשר להתקל באותם חומרים שנתקלים בספרייה האמיתית אצלכם, וייתכן שהסביבה החדשנית הזאת יכולה קצת לעורר את הקטע של השינוי, ואולי קצת הנאה. ותבוא אליו אחר כך. בסדר, יש עוד שאלות? תודה רבה. הדוברת האחרונה במושב שלנו היא יעל פלדמן מגור. היא לא באה משום מוסד חינוכי, אלא דווקא משירותי הבריאות של הכללית. והיא תציג את הנושא של מרכז סימולציה ברפואה, יישום ופדגוגיה. בבקשה. תודה רבה. אז שלום לכולם. זה בסדר ככה? אוקיי. נראה לי שהרסתי את זה. אוקיי. אוקיי, תודה רבה. ודברי למיקרופון. בסדר גמור. אז אני מדריכה ומפתחת הדרכה בסימולטק, שזה מרכז לסימולציה ברפואה של שירותי בריאות כללית. הקשר לכנס זה בעצם לתת דוגמה להראות איך אפשר לשלב טכנולוגית למידה בעולם של הדרכה רפואית. סימולטק הוא מרכז שהוקם בבית חולים מאיר בשנת 2009 ביוזמת פרופסור רוני טפר, שבעצם הקים אותו על בסיס מודלים של סימולטור, של טיסה, סימולטורים תעופתיים שבהם היה לו ניסיון. ובעצם בהרצאה הזאת, בזמן שיש לי, אני לא אציג מחקר ספציפי, אלא אני אציג את המקום. אני בתור מישהי שהייתה לה את ההזדמנות להיות חלק מצוות ההקמה של המקום, אני אתן דוגמאות של באיזה תיאוריות למידה אנחנו משתמשים, מה היישומים שאנחנו עושים שם, איך בכל זאת אפשר לבצע מדידה והערכה במרכז מהסוג הזה, ולבדוק שיטות לימוד שונות. אז נתחיל בעצם ממה זו סימולציה. אז סימולציה באופן כללי, הכוונה לחיקוי של מציאות מורכבת באמצעות מודל מתאים, זה יכול להיות משהו ממוחשב, זה יכול להיות משחק תפקידים. משתמשים בזה הרבה גם בצבא, אם זה בחיל האוויר, חיל הים, חיל יבשה, או בארגונים שונים, אם זה להתנסות במכשיר מסוים או אפילו בהתנהלות מול לקוח. ברפואה הכוונה לדמות מצב אמת באמצעות בובות או מודלים, מתי שאפשר להשתמש אפשר להתנסות בפרוצדורה רפואית על מודל במקום על מטופל, אפשר להשתמש במחשבים וסימולטורים כן ממוחשבים שמדמים התנסות במכשור רפואי, וגם שחקנים, כי בכל זאת יש את המטופלים, אז יש גם שחקנים שמדמים מטופלים.
אז מבחינת סימולטק, מה המטרות בעצם להקמת מקום מהסוג הזה? אז זה קודם כל לשפר את איכות ובטיחות הטיפול הרפואי, כפי שציינתי שאפשר יהיה להתנסות באופן יבש על בובה או משהו ממוחשב במקום על מטופל אמיתי. לשפר את התקשורת בין הרופא למטופלת או המטופל. מה שהתברר מהספרות המחקרית זה שככל שהתקשורת בין הרופא למטופל למטופלת טובה יותר, אז ככה גם האבחון של הבעיה הקלינית יכול להיות טוב יותר. ובכלל נראה לי שעם כל היתרונות של הטכנולוגיה, אז בטח רבים כן נכנסו למרפאה, והרבה פעמים רופא התעסק בעיקר בטיפול של הטכנולוגיה, במחשב ובמכשיר, במקום במטופל, אז מתרגלים גם את הנושא הזה. המטרה הייתה לשנות תרבות ארגונית ככה שאם יום הדרכה, יום השתלמות במרכז סימולציה יהיה ממש חלק משגרת הארגון. ומבחינת יום הדרכה ספציפי זה לשקף למי שמגיע ליום אימון כזה במה הוא טוב יותר ומה הוא טוב פחות. עקרונות הדרכה שאנחנו בעצם מתבססים במקום זה אימון מומחים ומתמחים. מאמנים לא רק סטודנטים ומתמחים בתחילת הדרך אלא גם מומחים עם ניסיון של 20 שנה. מתוך מטרה שתמיד חשוב גם לרענן את הידע וגם לשמר אותו ולהמשיך להתאמן גם כשאתה כבר נמצא ברמת מומחה, וכמובן תמיד יש מקרים נדירים ומקרים שיצא לראות רק בספר ואפשר להתנסות ממש ככה בסימולציה. עוד עיקרון זה מתוך זה שזה אימון מומחים, כדי שלא יהיה איזשהו איום של מומחה מאמן מומחה אחר, האימון מנוהל על ידי מדריכה שבעצם מהווה משהו ניטרלי, היא מכירה את, את התוכן של האימון ובעצם משתמשת בבסיס של ידע קיים שתוקף על ידי מומחי תוכן ויכולה לשקף לכל מי שמגיע ליום כזה במה הוא טוב יותר ומה הוא פחות טוב צריך להתרענן אולי. המקום מאפשר לצלם את הסימולציות כדי להשתמש בצילום למטרת המשוב שניתן מיד לאחרי כל התנסות, ואנחנו נדבר על זה עוד מעט. התיאוריות למידה שבעצם באות לידי ביקטוי זה בעיקר התיאוריה הקוגניטיבית שבמשוב בעצם מנסים לתת לכל פעולה ביום הזה משמעות, דוגמה מהמציאות, יכולת ליישם את הסימולציה בדרך אחרת, והתבססות הרבה על הטקסונומיה של בלום שמחלקת את המיומנות לידע, הבנה, יישום, אנליזה וסינתזה. ובנוסף גם על blended learning, כך שחלק מהסימולציות לפני זה יש, יכול להיות קורס פרונטלי או למידה מקוונת, ובעצם השילוב הזה של משהו פרונטלי וטכנולוגית למידה מאפשר ליצור תמונת למידה כללית. ומעבר לזה, כל מה שהזכרתי מאפשר ליצור איזושהי פלטפורמה מחקרית, לנסות לבדוק איך אפשר ליישם טכנולוגיה בעולם ההדרכה הרפואית, מתי כדאי, מתי לא, ולנסות שיטות לימוד והוראה שונות. לפני שניגע לפרטים של מה בעצם אנחנו עושים שם, אז מבחינת נושאים, אז קודם כל כללי המשחק, מדובר בארגון גדול של שירותי בריאות כללית שצריך לדאוג לתת את הטיפול המקצועי והטוב ביותר וצריך לדאוג לניהול סיכונים שלו. המתאמנים שהם צוותים רפואיים, יש להם ועד שמגן אליהם וזה טוב, אבל אין להם שום חובת הגעה לאימון. זה לא נגיד כמו בסימולטורים צבאיים שיכולים לחייב טייס למשל להגיע לאימון בסימולטור, אחרת לא יאפשרו לו לטוס. כאן אי אפשר לחייב רופא או מישהו שכבר מומחה בתחום שלו להגיע לאימון. ויש את המטופלים שמגיע להם כמובן את הטיפול המקצועי ביותר. מהסיבה הזאת יש לנו כלל משחק לאימון מומחים, הוא שאין לנו תיק מעקב, זאת אומרת אין דרך לתעד את האימון הראשון על האימון השני לאימון השלישי ולבדוק כל פעם את עקומת הלמידה, אלא כשמדובר במומחה קצת קשה לנו לעשות מדידה והערכת שיפור, ואנחנו בעצם מתייחסים לבסיס יומי, זאת אומרת הערכה של שיפור מתחילת יום לסיומו. ולאוכלוסייה, אנחנו כן יכולים לאסוף נתונים לגבי אוכלוסייה מסוימת ולהגיד שאוכלוסיית הגניקולוגים בשירותי בריאות כללית צריכה להשתפר, צריך לרענן את הידע שלה בנושא כזה או אחר. מבחינת התחומים שקיימים ומתבצע בהם אימון זה אולטרסאונד מילדותי, ניתוחים לפרוסקופים, הנשמת מבוגרים והחיית ילוד, כשכל סוג אימון כזה נבחר לפי צורך ארגוני. אחרי שהוא נבחר לפי צורך ארגוני, אז בעצם בוצעו תצפיות ורעיונות עם מומחי תוכן מהתחום, ונערך איזשהו סיור מוחות עם מומחי תוכן ומומחי הדרכה כדי לחשוב על איזה טכנולוגיות מתאימה לשלב, אם אפשר לרכוש משהו שקיים בשוק או שצריך לפתח משהו מאפס, מה המטרות הספציפיות ובעצם מה שיטת ההדרכה שצריך לנקוט בה, למשל אימון צוותי או אימון קבוצתי.
אז התחום הראשון שאני אציג זה אולטרסאונד מילדותי, שהוא בעצם התחום שאימו נפתח למרכז סימולציה בשנת 2009. האולטרסאונד זה בעצם כלי דימות שמתבסס על גלי קול ומאפשר קליטה, שידור ותרגום לתמונה או לסרט של איברים, ומשתמשים, אנחנו מתרגלים בסימולטק את האולטרסאונד המילדותי. אולטרסאונד הוא אחד הכלים העיקריים לאבחון של עובר, של עובר של אישה, של בדיקות של אישה במהלך היריון, והצורך לסימולציה נבע גם בגלל שזה כלי בעצם שמתחדש כל הזמן ודרושה מיומנות בשליטה בטכנולוגיה, גם בגלל שזה כלי, גם בגלל שיש, זה כלי שבניגוד למכשירים רפואיים אחרים הוא ממש תלוי במפעיל שלו מבחינת הזווית ששמים למשל את המטמר הסורק של האולטרסאונד על בטן האישה, וגם מבחינת ניהול סוכנים של הארגון. ואוכלוסיית היד שמגיעה לאימון הזה זה רופאים מומחים ומתמחים במילדות וגניקולוגיה וטכנאיות אולטרסאונד, כשהאימון הזה, האימון הזה בעצם מנסים בו גם תקשורת עם מטופלת לצד הטכנולוגיה, ולצד הטכנולוגיה מנסים לפענח תמונות וסרטונים, להתמודד עם מקרים קליניים, לתפעל את המערכת ולהתמודד עם תקלות אם יש. האימון הזה הוא אימון אישי שנמשך 6 שעות, הוא מדמה את היום עבודה של רופא מול מטופלת. הסימולציה כוללת גם לומדות מחשב, גם משובים ממוחשבים ומילוליים, וגם שימוש בבובות סימולטור והדמיה וירטואלית. אני אראה לכם עכשיו דוגמה קצרה מיום האימון, שתראו בה חלק שמתבצע ומשלב גם את ההתנהלות מול מטופלת מדומה, וגם את ההתנהלות של לומדת מחשב, וגם את המדריכה שצופה. חשוב לי לציין גם שהסרטים שדיברתי שמצולמים למטרת המשוב נמחקים גם בסוף היום בשביל שמירה על סודיות של מתאמן. אז אני... בעצם אנחנו רואים צפייה מתוך חדר הבקרה בסימולציה, רופאה שבעצם מתשאלת את המטופלת לגבי ההיריון שלה וההיריון הקודם שלה. וכאן אנחנו רואים את אחת התחנות שבעצם הרופאה מבצעת לומדה שקשורה לבדיקת אולטרסאונד ומדברת גם על הנושא הקליני וגם על הנושא הקוגניטיבי, ותוך כדי שהיא בודקת מטופלת וצריכה גם להתייחס אליה. זו הייתה דוגמה לסימולציה של האולטרסאונד, ומבחינת מדידה והערכה מה שיכולנו לעשות בתחום הזה זה לראות למשל את התרומה של המשוב במהלך יום אימון, האם הוא תורם לשיפור או לא, ואם חילקנו את הידע לאבחון, ידע באולטרסאונד וידע רפואי, אז ראינו שהמשוב תרם בעיקר לידע רפואי, כך שאם יש 30% שיפור ללא משוב, אם משוב במהלך היום המשוב אמצע, אז השיפור היה ב-70%. באבחון וביד האולטרסאונד אפשר לראות שהשיפור הוא פחות משמעותי. התחום השני שאני אציג הוא ניתוחים לפרוסקופיים, הכוונה לניתוח שמתבצע ללא פתיחת בטן מלאה, תוך הכנסה של מצלמה לבטן וביצוע ניתוח בעצם ללא פתיחת בטן באופן מלא. זה מצריך דיוק, והצורך הארגוני נבע כדי להתנסות בעצם על ניתוח, קודם כל על מכשיר סימולטור ולא על מטופל אמיתי. בגלל זה האימון הזה מיועד למתמחים דווקא, לא למומחים, והכוונה היא להגיע לניתוחים הראשונים עם ידע ועבודה יותר בטוחה. האימון הזה גם אישי, והוא בעצם משלב שני סוגי סימולטור. סימולטור אחד שהוא מאוד גרפי וגם ממש מדמה את הגרפיקה של ניתוח, כמו שרואים כשעושים ניתוח בפועל, רואים את כל עברי הבטן, והסימולטור השני הוא יותר טכני ומדמה רק את המיומנות. כך שהמטרה היא גם להקנות ידע תיאורטי וגם מיומנות טכנית. אני אציג לכם דוגמה לאימון הזה. אני מראה לכם דוגמה של סרטון דווקא לא של הסימולטור הטכנולוגי והמתקדם, אלא של הסימולטור הטכני, שאנחנו רואים בעצם העברה של חישוק מצד אחד לצד שני, מיומנות שאולי נראית נורא פשוטה, אבל היא לא, וזה בעצם אחד התרגולים, שזה מכשיר שמדמה מבחינת איך שהוא נראה בדיוק את ה... מכשיר שאימו מבצעים את הניתוח.
בחלק הזה מה שניסינו לבדוק במדידה והערכה זה בגלל שמדובר כאן במתמחים כן יכולנו לבדוק את השיפור על כל מתאמן ספציפי ועל בסיס של סדרת של שבעה אימונים שהתבצעה במשך שבעה שבועות ראינו שמיומנויות שנדרשות בזמן ניתוח כמו תפירה וגזירה אז הזמן תגובה שלהם משתפר אחרי אימון בסימולטור. אני אציג לכם עוד שני נושאים בקצרה בגלל חוסר זמן אז אני אציג אותם ביחד ויראה סרטונים לדוגמה. עוד שני נושאים שאנחנו מתרגלים זה הנשמת מבוגרים והחיית ילוד שכאן בניגוד למה שהצגתי קודם מדובר באימונים צוותיים שמתרגלים מצב חירום שדורש תקשורת בין אנשי צוות ותאום ואחד מהם זה הנשמת מבוגר שזה התמודדות עם תקלה במכשיר הנשמה והשני זה החיית ילוד שילוד חס וחלילה נולד ומיד צריך לפעול בפעולת החייה. וכאן בשני האימונים האלה אנחנו בנוסף לצוות והמדריכה משתמשים בבובה חכמה שיכולה להגיב מבחינת דופק שינוי צבע והיא מחוברת למוניטור שיכול לתת למי שמגיע ליום ההדרכה פידבק מיידי אם הם פועלים נכון או לא, אז הם יראו את השינוי בדופק בלחץ דם ובמדדים נוספים. זו דוגמה של הסימולטור הנשמה שאנחנו לא רואים כאן את כל הצוות אלא רופא אחד שמתמודד עם תקלה במכשיר הנשמה של הבובה ותגובות שהוא רואה במוניטור. זה סימולציות שאפשר היה לעשות גם עם בובות לא חכמות רק לא עם החיבור למוניטור ולא התגובות של הבובות החכמות. עכשיו שומעים פחות טוב, אבל אפשר לשמוע גם את השיעול וקולות שהבובה משמיעה. טוב, פה אנחנו רואים בתמונה את המדריכות צופות בסימולציה, ואני אציג את הסימולציה של החיית הילוד. יכולים לראות שהיא קצת מכחילה, היא משנה את הצבע בהתאם להתנהגות של הצוות הרפואי שמטפל בה. ואפשר לתרגל כאן בנוסף לטכנולוגיה גם את המיומנות הטכנית שנדרשת. פה אנחנו רואים מסך שבעצם שולט על הבובה מרחוק. באמצעות מדריכה שמפעילה אותו. ואת התגובה במוניטור. זה היה על קצה המזלג הנושאים ש... אנחנו מתרגלים בסימולטק שמבחינת המדידה והערכה של הנשמת מבוגר והחיית ילוד שזה נושאים שנפתחו לאחרונה אז עדיין מנסים למדוד ולהעריך את זה ובעיקר מה שכרגע רואים זה לפי רעיונות מהשטח שהצוותים הרפואיים מעידים על זה שאחרי התנסות בסימולציה יותר קל להם לתפקד במצב חירום מבחינת מה שהם צריכים לעשות. בכל יום סוף אימון כזה מועבר סביעות רצון משוב סביעות רצון למתאמנים ולפי סולם 1 עד 5 כשחמש זו הערכה הכי גבוהה אפשר לראות שסך הכל הם סביעי רצון מהאימון בעיקר מקצועיות ההדרכה ובאופן כללי ומסביבת העבודה שהאימון מאפשר. מבחינת ההטמעה בארגון אז למרות שאין חובת נוכחות אפשר לראות שמי הפתיחה ב-2009 שהגיעו בסך הכל 121 מתאמנים בסוף שנת 2012 כבר הגיעו קרוב ל-700 מתאמנים כשלא מדובר על אימון של צוותים רבים ביום אלא בגלל שרוב האימונים הם אישיים אז מדובר על מספר רופאים בודדים שמגיעים ביום או מספר צוותים רפואיים שמגיעים ביום. ולסיכום בעצם מה שרציתי להראות לכם זה דוגמה לאיך אפשר לשלב טכנולוגית למידה בעולם של הדרכה רפואית. זה מאפשר גם איזושהי פלטפורמה מחקרית לבדוק מה היתרונות ומה החסרונות של שילוב טכנולוגית למידה, מה אפשר לעשות עם ומה אפשר בלי. ויש כמובן את הקושי של ההתמודדות עם המדידה והערכה כי אין לנו תמיד את האפשרות לבדוק את השיפור בשטח או לגבי כל מתאמן ספציפי אלא כפי שציינתי מקודם יותר לגבי האוכלוסייה הכללית.
אני לא רגע שלא שכחתי שום דבר. אוקיי, אם יש שאלות אני אשמח לענות. שאלות? טוב, אז אם ככה אני עומד לסגור את המושב, רציתי רק לציין שבעוד כרבע שעה ייפתח כאן מושב מליאה שיעסוק בנושא עמוק. עוד שאלה? טוב. אז תודה לכולם ולהתראות כאן עוד רבע שעה.